אנחנו באמצע פירוש הרמב״ם על מאוד מאוד הווה שפל רוח. ראינו שהרמב״ם מביא דברים בשם איזה ספר מידות, שלא ברור מה מקורו, ועכשיו הוא כותב, אני אזכור אתה קצת מה שזכרו החכמים בשבח הענווה ובגנות הגאווה. ולפיכך ציווה זה, כלומר התנה, להתקרב אל שפלות הרוח. ואמר מאוד מאוד הווה שפל רוח מחששו, שאם יישאר האדם בענווה לבד, הענווה היא מידה ממוצעת בין הגאווה לבין השפלות. אבל בניגוד לכל המידות שבהן מומלצת מידת האמצע, המידה הבינונית, ולכל היותר קצת להתרחק מהאמצע כמידת חסידות, הרי לגבי הענווה, או יותר נכון, לגבי הגאווה, התרחקות מהגאווה, התנא אומר שכל אדם צריך לשאוף למידת חסידות, ואפילו קיצונית, מאוד מאוד, הווה שפל רוח. למה? מחששו שאם יישאר האדם בענווה לבד, שמא יהיה אצלו חלק מן הגאווה, הואיל והוא קרוב אליה, שהענווה ממוצעת, כמו שזכרנו. אבל כיוון שהגאווה היא היצר הכי בולט של האדם, שהוא מה שנקרא האגו של האדם, שהוא מופיע בכל מיני הקשרים, בכל מיני מקומות, בין אם זה ביחסים בחברה, בין אם זה יחסים במשפחה, בין אם זה יחסים בין אדם לחברו בתוך פנימייה של ישיבה, זה לא משנה, בכל מקום בן אדם עלול להיכשל בעניין הזה, ולכן צריך להתרחק מהגאווה, לא להישאר על יד האמצע, להתרחק מאוד מאוד, להיות שפל רוח. וכאן הרמב״ם עושה דבר שהוא רק בשני מקומות או שלושה, בכל פירושו למסכת אבות, שהוא מעריך בפירוש לא בתור הסבר נוסף לפרש את המשנה, אלא הוא מביא את דברי חז"ל על העניין. אז יש שלושה דברים כאלה, אחד זה על לשון הרע שראינו, השני הוא על גאווה, והשלישי הוא על העניין של פרנסה מהתורה, לעשות את התורה קרדום לחפור בה, שזה עוד לא למדנו. אז אם כן, הוא מביא פה עכשיו את מאמרי חז"ל בהרחבה, בקשר לענווה והיפוכה. אמרו בשבח הענווה, מה שעשת חוכמה כתר לראשה, עשת ענווה עקב לגודלה. גודל, כן, הגודל. הכתיב, ראשית חוכמה יראת השם. וזאת ראיה שיראת השם נעלה מן החוכמה. היראה היא הראש של החוכמה. והיא סיבת מציאותה. ואמר, עקב ענווה יראת השם. כלומר שיראת השם נמשכת אחר שולי הענווה. דהיינו, יש פה שלוש דרגות. יש חוכמה, מעליה יראה, ומעל היראה ענווה. העקב של הענווה זה יראת השם. כלומר שיראת השם נמשכת אחר שולי הענווה. הרי שהענווה גדולה מן החוכמה הרבה. ואמרו, דבר זה כתוב בתורה, שנוי בנביאים ומשולש בכתובים. כל מקום שאתה מוצא גבורתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו. כתוב בתורה, האל הגדול, הגיבור והנורא, ואחריו עושה משפט יתום וכולי. דהיינו שהוא גדול וגיבור על הרמים והגבוהים, אבל הוא נמצא יחד עם האנשים הנמוכים והשפלים בחברה. שנוי בנביאים, ככה אמר רם וניסה, שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש אשכון, ואמר בסמוך ואת דקה ושפל רוח. ומשולש בכתובים, סולו לרוכב בערבות וכולי, ואחריו אבי יתומים ודיין אלמנות. ויש לך להתבונן ממשה רבנו, אשר נשלמו בו המעלות השכליות והמידותיות כולן, נוסף למדרגתו בנבואה, אב בחוכמה, אב בנביאים, אב בתורה, ושיבחו השם מן הכל במידת הענווה לבד. אמר והאיש משה ענב מאוד, ואמר מאוד, ראיה על הנטייה אל הקצה האחרון. הרמב״ם מסב את תשומת ליבנו כאן לדבר מעניין, שבעצם משה רבנו, שהוא מי
הביא לנו מן השמיים את התורה. כלומר שהוא אדם שהיה בדרגה הרוחנית הגבוהה ביותר מכל הבחינות, בעצם איזה שבחים אומרת התורה עליו באופן ישיר? איזה דבר התורה אומרת על משה רבנו שהוא תואר של משה רבנו? הוא אומר רק התואר הזה, ענווה. לא כתוב שהוא חכם, לא כתוב שהוא גיבור, לא כתוב שהוא קדוש. כתוב שהוא ענב, ולא רק ענב, אלא ענב מאוד. יש באבות רבי נתן, הרמב״ם לא מביא את זה כאן, אבל אבות רבי נתן אומר שמה זה ענב מכל האדם שעל פני האדמה? כפשוטו, שאם יש לך איזה אדם שהוא מסכן, שפל, מדוכא, מרגיש שהוא בתחתית החברה, משה רבנו הרגיש עוד פחות ממנו. קשה לנו לתאר את התמונה הרוחנית הזאת, אבל זה מה שהתורה אומרת, האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. וכך תמצא הוא אומר, ואנחנו מה? מה אנחנו? וכן דוד, משיח אלוקי יעקב ונעים זמירות ישראל, והוא מלך שנשמעים לו, שגדלה מלכותו וחזקה חרבו, שיועד בו על ידי משה, והוא הכוכב אשר דרך מיעקב, כמו שבערו החכמים. יש על הפסוק, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. אומרים חז"ל, דרך כוכב מיעקב זה דוד, וקם שבט זה משיח בן דוד. וכך על שאר הפסוקים שם. זה מובא בהלכות מלכים פרק י"א, כשהרמב"ם מדבר על המשיח, הוא מביא את הפסוקים שבהם התורה מבשרת, או בלעם, מבשר, ובעצם משה רבנו מאשר את זה, את הופעתו של דוד המלך, כמלך ישראל האידיאלי, שהיה צריך להיות המלך הקבוע, אבל לא זכינו לכך, ואחריו המלך העתידי, מזרעו, המלך המשיח. אז את הפסוקים האלה דורשים על דוד ועל בן דוד, על המלך המשיח. אז זה היה, זאת הייתה מעלתו של דוד, והוא גם נביא, שהרי השם נגלה עליה ודיבר איתו, וראש 70 זקנים, כמו שאמרו, יושב בשבט תחכמוני, ואם זה יאמר על עצמו, לב נשבר ונדקה, והרבה מאלה המילים, המורות על תכלית הענווה. אז עד כאן על השבחים של הענווה, וממה שאמרו בגאווה, כלומר, ההפך, הגנות של הגאווה, אומרם, כל אדם שיש בו גסות הרוח, כעובד עבודה זרה. כתיב אחת, אוהבת השם כל גבוה לב, וכתיב הטעם, ולא תביא תועבה אל ביתך. ואמרו, כאילו כפר בעיקר, שנאמר, ורם לבביך, ושכחת את השם אלוקיך. כן, אז זה שתי ממרות שהן אומרות דבר, רעיון פשוט, שמי שהוא חושב את עצמו ליצור גבוה, ריבוני, הוא כופר במציאות השם. מי שמכיר את מציאות השם, הוא לא חושב את עצמו למלך על כל הארץ, הוא חושב את עצמו ליצור כפיו של הקדוש ברוך הוא. אז מי שהוא גאה ושוכח את זה שהקדוש ברוך הוא הריבון, אז הוא כביכול עובד עבודה זרה, כופר בעיקר וכו'. ואמרו עוד שחטא הגאווה כמו מי שבא על כל העריות. אמר, תועבת השם כל גבוה לב, ואמר כי את כל התועבות האל. מה הקשר לעריות? זה שוב פעם, זה שכחת אלוקים. המצב הזה של עריות, מילא מי שיש לו תאווה, והוא מגשים אותה בדרכים שהן לא מותרות, אבל הן לא עריות. עריות זה תועבה, זה דבר נורא. יש אדם שפוגם בערווה, בעריות. אז זה מי ששכח את מציאות השם. זה תועבת השם כל גבוה לב. ואמר שהמתגאה הוא עצמו אצל השם כמו עבודה זרה גופה, והביאו ראיה מאומרו האדם אשר נשמה באפו, כלומר גבוה הרוח, כי במה נחשבו? אמרו, במה נחשב? הוא נחשב כאילו שהוא עשה את עצמו במה. ואמרו שהמתגאה ראוי להורגו.
אמרו כל שיש בו גסות הרוח ראוי לגדעו כאשרה, כתיב אחר ברמי הקומה גדועים, וכתיב הטעם באשר הם תגדעו. ואמרו שהשם לא יחיה את המתגאים בתחיית המתים, והוא אמרם, כל אדם שיש בו גסות הרוח אין אפרו ננער, ונאמר הקיצו ורננו, שוכבי אפר לא נאמר אלא שוכני אפר, מי שנעשה שכן לאפר בחייו. ותנו לומר, הענבים הם אשר יחיו. כן, תחיית המתים, הרמב"ם הרי אומר בהקדמת חלק שזה לא לכל אדם, תחיית המתים זה לצדיקים. כי לשיטתו, תחיית המתים זה נס, הוא חד פעמי, ויש לו איזו מטרה מסוימת, זה לא חיי העולם הבא. אז לזה זוכים רק הצדיקים. אז מי שהוא גבטן, הוא לא זוכה לתחיית המתים. והפליגו בזה ואמרו, כל אדם שיש בו גסות הרוח, שכינה מייללת עליו, שנאמר בגבוה ממרחק יידע. והרבה מאומרם שהצרת, גם כן עונש המתגאים. אמרו לסעת ולספחת, אין סעת אלא גובהה, שנאמר הגבעות הניסאות, כאילו יאמר למתגאה הספחת. וסוף מה שאמרו, אמר רבא, בשמת דעית בי, ובשמת דלת בי, ותנו לומר, שאין ראוי גם כן להתבצר בשפלות הרוח לגמרי. רבא אומר שכמו שמי שיש בו גאווה הוא בשמת הוא בנידוי, כך גם מי שאין בו כלל, מה פירוש? שאין לו כבוד עצמי בכלל, זה גם כן לא נכון. הועיל ואינה מן המעלות. להיות שפל רוח לגמרי, שאין לו שום כבוד עצמי. ואגב, זאת ראיה לכך שמה שהוא הביא בהתחלה, מהסיפור הזה המוזר על בן אדם ששכב בספינה, זה לא דרך חז"ל, זה לא דרך שלנו, זה דרך של קיצוניות מוזרה. אבל רבא אומר שאסור לאדם שיהיה לחלוטין בלי שום כבוד עצמי, ושיערו זה על דרך המשל, חלק אחד מ-64. כלומר, שמינית שבשמינית, מה זה שמינית שבשמינית? כלומר, אם נשים הגאווה בקצה, ושפלות הרוח בקצה, כן, אם לוקחים את כל הסקאלה מהגאווה עד השפלות, ומחלקים אותה ל-64 חלקים, ויהיה ביניהם רוחב 64 חלקים, יהיה האדם עומד בחלק ה-63. רבא אומר, מה ש... בן אדם צריך שישאר לו קצת טיפה גאווה או טיפה כבוד עצמי, זה צריך להיות אחד מ-64 מכל הסקאלה הזאת, שזה כמובן קרוב לאפס. ולא סבר המיצוע בזאת המידה, לברוח מן הגאווה, שאם חיסר חלק וקרב אל הגאווה יותר, הרי נכנס תחת השמטה. זו הייתה הדעת רבה בענבה. אבל רב נחמן פסק ואמר, שאין ראוי בשום פנים שיהיה אצל האדם ממנה, רצינו לומר מן הגאווה, לא חלק קטן ולא חלק גדול, מפני שאין עוונה מועט. מידה שתעשה את האדם תועבת השם, איך אפשר לקרוב אליה? אמר בזה העניין, אמר רב נחמן בר יצחק, לא מינה ולא מקצתה. מי זו תרמי דכתיב, תועבת השם כל גבלב? אז כמובן שגם כשרב נחמן, זה רב נחמן בר יצחק, אומר לא מינה ולא מקצתה, הוא מפליג יותר את הדבר. זה שוב פעם לא יכול להגיע למצב של ביזיון עצמי. אבל אם אתה מדבר על זה שיש חלק של 64 שמותר לאדם שיהיה בו גאווה, זה כבר יותר מדי. לא מינה ולא מקצתה, תתרחק לחלוטין מגאווה. והרמב״ם אגב בהלכות דעות מביא המאמר של רב נחמן בר יצחק. הוא כאילו פוסק רב נחמן בר יצחק, אבל באמת זה לא איזה מחלוקת שבאמת אפשר לומר שהוא פוסק כרב נחמן ולא כרבא. זה הקצנה של של ההדרכה של חז"ל. לא מינה ולא מקצתה. אל תגיד לי זה, אני עוד קצת, מותר לי קצת להתגאות. לא, מותר לי, כלום לא. ולחומר זה החטא אמר, מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש רימה. רצינו לומר, שראוי לך לייסר נפשך, עד שתסור הגאווה במחשבה באחרית הגוף. תחשוב מה תקוות אנוש, כל המתגאים למיניהם שמדברים על עצמם וחושבים את עצמם,
אם היו נזכרים איפה הם היו, איפה הם ישכבו מתחת האדמה אחרי כך וכך שנים, והתולעים יאכלו אותם, אז אולי אז הם היו נרגעים מהגבה שלהם.